אלה תולדות נוח, נוח. נוח לימד אותנו סוד. יש אנשים, רבותיי, שסומכים על הילדים שלהם. לא נורא, אם אני לא אספיק ללמוד תורה, הבן שלי ילמד בשבילי אחרי שאני אמות. הבן שלי יגיד קדיש. הבן שלי יעשה לי השכבה. הבן שלי יעשה לי קשכבל. הבן שלי יעשה לי ביצים. הבן שלי יעשה לי קדחת. הבן שלי יגיד זה. הבן שלי ילמד תורה בשבילי. חמודי, אמר נוח, אלה תולדות נוח, נוח. אתה יודע מי התולדות הראשונות שלך? התולדות הראשונות שלך זה אתה בעצמך. איבן אני לי, מי לי? היה אדמור אחד גדול, רבותיי. היה לומד תורה, היה עומד לומר לפני זה. הרי אני לומד משניות הללו לעילוי נשמתי. התלמידים שלו אמרו, רבי, מה אתה אומר? אמר להם, אני מתחיל ללמוד מה שבטוח, בטוח לעילוי נשמתי. אני לא יודע מה הילדים שלי יעשו. מה שאני אעשה זה הכי בטוח. אני מתחיל. אם הילדים שלי ירצו שימשיכו אחריי גם. אבל אני קודם כל מתחיל ללמוד משניות לעילוי נשמתי. כל הסומך על שולחן אחרים, אומרת הגמרא, העולם חושך בעדו. מי שסומך על שולחן אחרים, הוא ייתן לי, הוא יביא לי, עולם חושך בעדו. זה גינה גיהנם. אני צריך לסמוך על מישהו אחר? נוח לא סומך על אף אחד. תראה מה שנעשה. תראה איזה עולם מפחיד. אני מתחיל ללמוד תורה. התולדות הראשונים שלי זה אני עצמי. יש תולדות שהם נקראים הילדים שלי, אבל התולדות הראשונות, אתה יודע מי זה? מעשים טובים. זה אני בעצמי אעשה מעשים טובים. אני אסמוך על הבן שלי? אל תאמין בעצמך עד יום אותך, אז אני אמין בבן שלי? אני רוצה לעשות לעצמי. מתי יעשה גם אנוכי לביתי? אנחנו צריכים לדעת אם אין אני לי, מי לי? נוח רואה דור מטורף, מה שנעשה בחוץ, רבותיי. היום בימינו, סיפרו שתי נשים הלכו להתחתן. חתונה של מירי עם שושי. מירי ושושי הולכות להתחתן. אני יודע מי זה היו, שתי מדרובות. הלכו להתחתן. באו לאולם לסגור, בא לאולם אומר להם, מה? אישה עם אישה? לא פה. אני לא מסכים להם להתחתן פה, תחוי אולם אחר. הם טבעו את בעל האולם. ומה אתם חושבים שהכריע בית המשפט? מה? בית המשפט מכיר תורה? בית המשפט קבע, בגלל שהאולם ביזה את הזוג הזה, אישה ואישה, היא נעלה והיא בעלה, היא נעלו והוא בעלו, ושתי מדרובות, יאללה. אז אתם מבינים מה בית המשפט פסק? האולם ביזה אותם וביש אותם ופגע בהם, והיא לכך ובהתאם לזאת. עליו לשלם להם 60,000 שקל פיצויים. אתם שמעתם מה שזה? אומר המדרש, תקשיבו טוב, דור המבול היו מתחתנים זכר עם זכר, והיו כותבים כתובה לזכרים. שמעתם? כתובה. היה בא אחד מהליצנים מהטלוויזיה, אומר להם, כן? אתה רוצה אותו? אתה גם רוצה אותו? תן לו יד אח שלי. יאללה די. יאללה חמורים. קדימה. זהו. הולך תדע, אולי הוא שם לו איזה צמיד ביד או איזה גורמט. אולי שרשרת בגרון. מי יודע איך הם עשו את זה. דור המבול היו כותבים כתובות לזכרים. שמעתם? אין חידוש בעולם שלנו. כל מה שהיה הוא שיהיה, אומר שלמה המלך. ההיסטוריה חוזרת. דור המבול עושה סיבוב שני. אנשים מאבדים את שכלם, עושים שטויות, עושים אבלים. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. איך אפשר להגן על עצמנו, רבותיי? איך אפשר להגן על ילדינו? איך אפשר להגן על עצמנו, רבותיי, מפני עולם מטורף? אלה תולדות נוח, נוח! אתה רוצה לתת תולדות טובים? תתחיל מעצמך, תן דוגמה טובה לילדים שלך. אתה רוצה שהבן שלך יהיה טוב? אל תחנך אותו. חבר'ה, מי שמחנך ילדים, תדעו לכם, זה הכי גרוע. לא, אתם יודעים מהו החינוך הכי טוב? לא לחנך. חנך את עצמך, תלעל לך דוגמה אישית, זה החינוך האמיתי. כל שאר דוגמאות החינוך שאנשים נסים לחנך, הוא בעצמו לא מחונך, זה לא יצלח לעולם. אלה תולדות נוח, נוח. נוח נתן דוגמה אישית לבניו. אבא יושב ולומד. בעולם מבקש מנוח לבנות טבע 120 שנה. למה צריך כל כך הרבה זמן? רבותיי, דור כזה סתום. דור כזה אטום, דור כזה שלא מבין. תן להם את זה בטיפין טיפין. כל יום הוא ידפוק עוד מסמר ועוד מסמר. אבל הוא הרבה רווח והצלה לפניו. שואל רש"י. חזל, מה הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנוח בשנייה אחת? הוא ברא עולם במאמרות, בעשרה מאמרות את כל הגלובוס. מה זה לבנות טבע? בעשירית מאמר יש טבע. לא סתם טבע, טבעת מרוץ. הוא ישים מאחורה גם, ייתן לו לצאת גז עם מה הבעיה? טבע עם מנוע יעשה לו. זה בעיה? לא. נוח צריך לבנות, להתעסק הצדיק הזה 120 שנה בטבע, למה? הרבה רווח והצלה לפניו, למה? אלא כדי שיראו בני דורו וישאלו, מה אתה עושה? מה אתה בונה, סוכה? מה אתה עושה? חבר'ה,
הולך לבוא מבול העולם. תחזרו בתשובה. העולם מלוכלך, העולם מתונף, העולם מלא מלא בתינופת, העולם מלא בזימה ונעוף. חבר'ה, תחזרו בתשובה, העולם מלא בגזל, כי מלא ארץ חמאס מפניהם. אנשים גונבים, גונבים ממון, גונבים את נשי חבריהם. נשים גונבות את בעליהן של חברותיהן. רבותיי, מה שהולך, טירוף. אנשים איבדו צלם אנוש, אומר בורא עולם, קץ כל בשר בא לפניי. גמרנו, אני חייב לשטוף את העולם במבול.